הפודקאסטים של ישראל. נכנסים לפינות. וואו, תמשיך. יש לי לחה של החיים, איזה תמשיך, על מה אתה מדבר? בוקר טוב, מתן פרץ. בוקר אור הספנים. בוקר אור לכל הצופים, המאזינים, השומעים, האהובים שלנו. כל קהילת נכנסים לפינות, שמאזינה לנו שבוע-שבוע באדיקות. מלווה אותנו. בוקר טוב לגיא, מנהל האולפן שלנו, ולקרן. זה הזמן להגיד לכם, חברים, לכולכם ביחד, שיש חרא של פרק. שנה, התחלנו. זה הזמן להגיד את זה. כן. למה זה קרה, אתם שואלים? כי הביצה לא עשתה שום דבר מעניין השבוע. עשתה דברים, אבל לא מעניינים, אתה מבין? בשום צורה. כאילו זה, יש אווירה של, כאילו, בוא נעשה אייטם על כל דבר. יש אווירה של הידרדרות. ממש. אה, בעולם הזה. <laughs> וזה לא מפתיע אותנו. נכון. <laughs> אה, <זה laughs> <מפתיע. laughs> ואני נביא. ואתה נביא, <laughs> כן. אבל אנחנו נדבר על זה בהמשך. אה, <laughs> ויש לי תחושה שאני צריך לעשות דיסקלמר. <laughs> <laughs> כל שלוק מהתה הזה הוא פשוט קביעה <laughs> <laughs> במקום אחר בחך. אתה <laughs> אומר. <laughs> <laughs> פשוט מדהים. טוב, חברים יקרים, אז בואו נכניס קצת אנרגיות של שנאה והייט. יאללה, וואו! הפודקאסט הזה הוא פודקאסט סאטירי והומוריסטי, בו נותנים ביטוי סאטירי מתוך הומור, בלבד לאירועים שונים כדי לוודא בלבד. אין לנו שום כוונה להזיק, אין לנו שום כוונה לנפגע, אלא רק להציג את המציאות ואת המחשבות והדעות שלנו עליה מתוך הומור וסאטירה. אנו מתלצים מראש עם מאזין שהוא איך שהוא מרגיש, אם הוא נפגע בדרך כלשהי מדברנו, זאת לא הייתה כוונתנו. אוקיי, חברים, אז הפעם עדכוני שת"פ ממבט ראשון יהיו ממש ממש מוזרים, אוקיי? אני מקווה שאתם איתנו, אנחנו חווים את אותו דבר בדיוק. אנחנו באולפן, אתם בבית, במקלחת, באוטו. כן. העיקר שאתם שומעים אותנו, לא? זה מה שחשוב. כן, יופי. אז ברוכים הבאים לשת"פ ממבט ראשון. I wanna know what love is. I want you to show me... וואי איזה שיר נדבר אחרי זה שם שמתי אותו בגלי צהל נדבר על זה וואי איך התרגשתי אז חברים יקרים מוטי טקה מאורס שזה על האית האחרון שהוא הוציא בזמן האחרון אם היה מאורס לטיקי זה היה הכי מצחיק טיקי טקה איזה איש בזוי איך גרמתי לו להגיד את זה אה? פשוט איש בזוי לא, מזל. ככה קוראים לה דיאן ונתנאל הפכו לגור ביחד. כן. בדרך לפרידה עוברים המון המון תחנות. אחד מהם זה לגור ביחד? כן, אחד מהם זה לגור ביחד, כמובן, כי הם רוצים להוכיח לעולם שהזוגיות הזאת היא גם מחזיקה מחוץ לבית האח הגדול. כאילו אם יש סיכוי שבית יישרף, אתה מבין? זה כאילו, למה? למה? זה כאילו, על האיסטר, על האיסטר של... אוי ואבוי. אמיר פחר וענבל, ועפל ענבר, הפכו להורים. מה זה? זה שמות? כן, זה שמות. אוקיי, זה שמות של אנשים. זה שמות של אנשים. לא זוכרים, דיברנו על זה. אז עכשיו... פנינבר, אמיר פחר, שהוא שחקן, הוא היה באיזשהו... הוא היה באיזשהו ריאליטי, אמיר פחר. לא משנה, היה איזה שהוא... כן. בדיוק, כן. מדובר באיש שאם אתה ממש נובר עמוק, אתה יכול אולי לזהות בפנים. אוקיי, אז בוא נעבור לנושאים. וגם לא. אוקיי, רגע, שנייה, לפני הנושאים... אני רוצה לתת שאוט אאוט, שאוט אאוט. אוקיי, תן לי שאוט אאוט. ענק אה, לאורפז טפירו. אה, אורפז? כן. אורפז טפירו. ה... כן, המאזינה האדוקה של הפודקאסט. אורפז טפירו. שבחמישי האחרון הגיע להופעה שלי בחיפה, בקריות, סליחה, בקריות, יש להם אגו מוזר. במורגן? במורגן? כן, במורגן בקריית חיים, או עטה, או... לא יודע. אחת הקריות. אוקיי. Okay. והביאה לי מתנה, ניגשה אליי בסוף ההופעה, והביאה yeah. לי שקיות אה, כאלה. וזה היה נראה כמו, אתה יודע, איזה שי כזה למשתחרר. אוקיי. והיא אמרת לי, לא, לא, אבל אני רוצה לראות את הפרצוף שלך שאתה רואה את המתנה, ואני כזה, אוי ואבוי, מה זה? אתה יודע, זה כאילו, אוי, לא, אני רוצה לראות את הפרצוף שלך, מה זה, זה האוזן שלי, אתה יודע, כל מיני פריקים. אתה יודע, זה כזה, אני רוצה לראות איך אתה נראה, שאתה... זה. והיא כזאת חמודה ומקסימה, ש... שהסכמת? נכנסתי עד לשקית, ואתה יודע, זה גם שקיות חסומות כאלה, מאוד מפחיד. ואז אני רואה שמדובר בחולצה, ואני כזה, וואו, חולצה, איזה כיף, הבאת לי חולצה, ואז אני פורס את החולצה. ושים לב מה יש על הגב של החולצה. או, את הדיסקליימר שלנו. את הדיסקליימר עם התמונות שלנו, אני אראה לכם. היא בחרה till... למי שצופה בנו ביוטיוב. Veya... היא בחרה תמונות יותר יפות מהתמונה שיש לנו לפודקאסט, לא היה נחליף לתמונות האלה. חד משמעית. זה התמונות שצריכים להיות. זה תמונה מצוינת. זה להיות. ובפרונט של החולצה שלי, יש את I want to know what love is. רבותיי. חזק, למה? מה זה חולצה שלך? שתי חולצות. כן, ויש לך חולצה גם. מה יש לי לקדימה? אה, אני לא ראיתי, יש לך מאחור את הדיסקלמר ומקדימה יש לך איזה משהו אחר. אני כאילו... אוי, מתן, זה כל כך אופני לכוכב רשת שחושב רק על עצמו לא, אני רציתי כל כך... ש... אני לא ראיתי, היו שם בסך הכל שתי חולצות, ואת שלי ראיתי ואת שלך לא ראיתי. ואת שלך לא הוצאתי מהזקית, כי אמרתי, אני רציתי שהתגובה של שנינו תהיה אותנטית ביחד, שנראה מה זה. כי היא אמר אתה מבין? אז אמרתי, טוב, אז החולצה של רז, אנחנו נפתח בפודקאסט היום, ושכחתי להביא את זה. אז אני אביא את זה בפרק הבא, סורי. סבבה? זהו, אז תודה רבה להורפאה הזה, את הפירו המקסימה והמדהימה. תודה רבה לכל מי שבא להופעות שלי ומביא לי מתנות, יש כזה קטע שהביאו לי עוגת שוקולד עם סיגריות במקום נרות. הביאו חולצה. כשאני הייתי הביאו לך חולצה. כן, בהופעה הזאת וזה, נכון. אני אומר שכאילו, ממש, שמו לי סיגריות, ואני כזה, מה זה הזיקוקים המוזרים האלה? אוקיי, מגניב, חשבתם על הכל. ממש הוא כזה שוקולד, יבש. הוא גם אוהב דולרים. לא, היא אומרת לי, אפיתי אותה בבית, והיא הייתה צריכה להיות מוכנה, והספקנו לבוא, ואני כזה, אומייגאד, הדבר הכי חמוד בעולם. וואי, איזה אנשים מקסימים, איזה מתנות מגניבות. מה אתה אוהב? בוא, זה הזמן שאתם... לא, לא, אני לא רוצה שיביאו לי מתנות אחרי הופעות. עצם זה שאתם באים, זאת המתנה שלי. וכסף מזומן. לא, בן אדם בא, קונה כרטיס, אני סופר מעריך את זה, אבל יש כאלה כאילו מביאים מתנות וזה מקסים, וכאילו היה קטע שירדתי מהבמה, וכאילו אחרי ההופעה, ויש קטע למקומות שהם אה, קצת, יש להם... אה, הם קצת על הרצף בכל okay. הנוגע לבוא נשים מוזיקה מיד אחרי שהוא יורד מהבמה. לא, אתה יורד מהבמה, ואז כזה, תודה רבה, חבר'ה, ערב טוב, ואז זה פשוט שלוש דקות של שקט מוחלט, שאתה פשוט הולך בין שולחנות כזה, סליחה, אפשר... אפשר <laughs> שנייה, רגע, <laughs> אני צריך להגיע לשם מאחורה. פשוט שקט מוחלט, אנשים פשוט יושבים כזה. אז בשלוש דקות הזה של השקט, כי הבעלים של המקום כנראה לא הבין שאיך שאני מסיים צריך להגביר את המוזיקה, okay. אז אמר יאללה, מי רוצה להצטלם? ו-180 איש באו להצטלם איתי, אחי, סלפי וסרטונים, אתה יודע, אנשים בבקשות מוגזמות. אתה יכול לעשות סרטונים בולדת לשלושה אחיינים שלי? שומעת, יש פה איזה 400 איש שרוצים להצטלם, אבל היה כיף, אה, משהו מצחיק, ניצלתי את האוקוורדנס הזה, לפשוט להצטלם עם כולם, כי פתאום קיבלתי מלא מתנות, והיה ממש כיף, והקהל של הצפון הוא פשוט חמוד ברמות. תודה רבה לקריות. תודה רבה. הייתם חברים. והגעתי מפוצץ בתרופות, הגעתי גמור, הגעתי ח כן, חייב להשווא איתה, באר שבעים. בינתיים ההופעות בפטריקס באר שבע הן הופעות טובות, אבל לא מדהימות. כן, וגם אין מתנות. חשוב, לא, יש. הביאה לי מור... חשבו את הפה, רוצה לדאוג לך. יש לנו מתנות. מור שואה הביאה לי גם כזה אינסטבלוק כזה של תמונה שלי, משהו חמוד ממש, משהו יפה, זה גם חשוב להגיד. נראה לי מהראשונות. מתן, בוא נעבור את זה, אתה לא מעניין כמה דברים שאני אגיד על הדבר הזה. פשוט, אוקיי, קדימה, בוא נמשיך. טוב, מתן, יש סיכוי שאתה סטטיק. סטטיק. רומס. <laughs> יש רמיזות. <laughs> רמיזות ושבועות. רמיזות <laughs> ושבועות ושבועות ורמיזות. ש... ש... הוא עומד להוציא שיר חדש. כן. כן. וזה מה שאני אמרתי בתחזית. אתה אמרת שהוציא שיר חדש, וההרה וה... שלך הייתה שהוא יוציא שיר עם עוד מישהו. כן, בשת"פ. בשת"פ. בטח, בטח. <coughs> אני אמרתי את זה, ואנשים שלחו לי הודעות עם צילום מסך עם הזה של השיר של סטטיק, ואמרו לי... אם אחרי... הוא גבר, הוא מוציא שיר עם שימי תבורי. וואו, איזה דיסריספקט, אחי, איזה התנהגות <laughs> מסריחה. <laughs> סטטיק <laughs> ושימי, זה יצא מדי אחד. איזה התנהגות מסריחה. אוי ואבוי. אז זה מעניין, מעניין מי יוצאים. מעל מי אתה הולך, מה הכיוון שלך מבחינת, כאילו, סגנון? אחי, מה כתוב פה אחרי? <coughs> מה? <coughs> ישראל בידור, פרסמו את ירדן אדרי עם שיער פזור. Okay. כי ירדן אדרי הרי כל הזמן עם קוקו מתוח. אוקיי. Okay. Uh, מה שמוביל אותנו, okay. uh, לפינה חדשה. אה, uh, אתה... מי קים פה פינה חדשה בלעדיי? Uh, גיא. מה, אני חייב לקום בבוקר? כן, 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 זה צריך להיות פה בשבע, אם אתה לא רוצה. מי שלא יודע, חברים, אני בדרך כלל מגיע עם המחשב, כותב את התוכן, כמובן שכל התוכן נשלח בקבוצה במשך כל השבוע, אבל אני מסדר את התוכן, וכשאני לא עושה את זה, אז יש דברים מוזרים בפרק, אחד מהם זה התוכן הסבל הזה שאתם הולכים לשמוע עכשיו. למה? זה תוכן מעולה. יש עכשיו בפינת החדשות שלא מעניינות אותי. אוקיי? פינה אחי, יש פה מהלך על הקטע? מה זה, רנדה הוכוביץ' שם שם אחורה? שנים בסתרים? לא, אחי, יפה. אז בפינת החדשות שלא מעניינות אותי, בואו נדבר על דברים שהם כאילו סופר אייטם עם הלאה, ואין בהם שום דבר וכלום. רק כי זה לא חדשות. אבל כל החדשות פה לא מעניינות אותנו, מתן, זה הקטע של הפודקאסט. לא, אבל זה אקסטרה. אוקיי. למשל, בואו אני אגיד לך משהו. סלינה גומז ואיילי ביבר מצטלמות ביחד. התמונה שהסעירה את הרשת, אוקיי? את מי היא הסעירה? את בצד שלי. בנות בלי מוח. סתם, לא, לא. אני כאילו, זה מצחיק אותי שכאילו העליתי את זה לסטוריה ואמרתי, אומייגאד, מה? אני לא מאמין. אה, אוקיי, אני אוהב את הפילארד, גיא. אתה מבין מה אני אומר? זה כאילו, זה כאילו, האקסיט של ג'סטין ביבר מלפני 35 שנה מצטלמת עם אשתו. שהיא כאילו, מה? הן מכירות? אבל לא רשמתם מספיק דברים. כן, היא החבורה של ילדות בנות 14. למה שלא? אומייגאד, כי כל כך לקח לו הרבה זמן להתגבר על הסלינה. מאיפה את יודעת? ילדה עם גשר בשיניים. מאיפה את בחורות גם שלחות לי הודעות נאצה, כי אתה כנראה לא מבין מה זה אומר. מה זה אומר לגבי החיים שלך, קורל? מה זה אומר? בואי תסביר לי איך העובדה שהיילי ביבר וסילינה גומז הצטלמו במסיבה, זיעזעה את העולם שלך! אוקיי? שירן? בואי תסבירי לי! איך זה ש... כאן בבוקר וראית התמונה הזאת, אמרת, זהו, אני כאילו, העולם שלי הוא לא אותו דבר. יותר. מה את רוצה? זה כמו אנשים מפרסמים אז, אתה זוכר את התקופה שהיה? אה, אה, אנג'לינה ג'ולי וברד פיט אה, נפרדו, וכולם כזה, מה? ברד פיט פנוי? איך זה רלוונטי לגבייך קוראל אבולאוודה מקריית גת? איך זה רלוונטי שפאקינג ברד פיט, אוקיי? על אותו משקל. איך זה רלוונטי לגביך, אדון אבי אבי, אוקיי? אתה מבין? אנג'לינה ג'ולי, רווקה. אבי אבי זה כל הפייסבוק. כן. אבי אבי עם תמונה של מזגן. איך זה רלוונטי לגביך, אדוני? אבי אבי. אבי, אבי, אבי. כי אתה כנראה לא מבין מה היה כשהוא הוציא את השירים שהוא לא התגבר עליה. תסתמי את הפה שלך, את בת 28, אוקיי? אתה יודע למה זה קורה, אבי, אבי הזה? נו. כי אומרים לו לרשום את השם פרטי, ואז שם משפחה, ואז הוא חושב שם פרטי אבי, ואז הוא חושב שם משפחה אבי, או שלפעמים הוא רושם שם פרטי אבי, ואז הוא רושם שם משפחה, אז מה הוא חושב? שם מלא. שם אבי אוחנה, נגיד, ואז זה שם אבי אבי אוחנה. כן, אני מת על זה. אני מת על מבוגרים בפייסבוק, זה הכי מצחקתי בעולם. בגלל זה הם גם כותבים לך, נכון, כתוב, ברגע שאתה... אני לא הבנתי אף פעם למה הם כותבים לאנשים על הקיר, תודה רבה על החברות. לא הבנתי מקפיצים לך נוטיפיקיישן של אתה וזה וזה עכשיו חברים, תגיד לו תודה על הזה, אני לא רוצה להמרות את פי האלגוריתם. באמת? כן, אני כזה כותבים על הוול, תודה על אישור החברות, כאילו אם לא זה לבטל את החברות, אתה מבין, כזה, כן, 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 סליחה, אתה צודק? זה רק מנומס להגיד תודה רבה. באמת? כן, אחי, כן. וואו, זה החכמה. אני חשבתי על זה רבות. זה ישב לי על הנפש, אחי. אני אומר לך, באמת. באמת, בגלל זה מבוגרים רושמים לאנשים תודה על זה שיש כן! תביא על מה איתך, אחי. אני מת על זה, זה מצחיק אותי ממש. יש אנשים... בואו נדבר. בואו, הנה, אין נושאים יותר מדי היום. אז תן לי להתפוצץ פה. תזכיר לי, יש לי נושא חשוב. סגור, אני אזכיר לך. יש קטע של בחורות שכאילו, משהו הסעיר אותן בגיל 14, ועכשיו שהן בנות 32, הן חושבות שזה עדיין מסעיר. לא אוקיי, okay, זה לא. כגון? כגון אנשים שמכורים לארי פוטר. מתן צחוץ אמרנו. אני מכור לארי פוטר גם. אוקיי. סבבה. אבל אתה לא תמצא אותי עכשיו כזה... אני כזה גריפינדור. אתה בן 34. אתה לא גריפינדור. המכתב שלך לא מגיע. אוקיי? הינשוף לא יגיע, אדוני. אתה צריך... אחי, אתה היית בטוח בסליטרין. אני... יש מצב גדול. אני לא יודע. כן. למה לא? אני חושב... כן. אני רק צריך... אני רק צריך... הוא לא היה רשע. הוא פשוט היה סליטרין. כן, בצחוקים. סליטרין בשביל הצחוקים. למה אני אומר בשביל האווירה? אני הייתי אפל פאף. למה? זה פודקאסט שלנו. זה... לא, אבל היא צודקת. למה, זה מעליב אותך שהיית באפל פאף? מישהו אמר לך שאת באפל פאף? אני, תראי, אני קורא אפל פאף כאילו בדגש על הפאף. אז אין לי בעיה. כי זה אני, זה דוג, הסנופדוג, וויסקליפה, כולנו היינו באפל פאף. אפל פאף. בדיוק. למה לא? הייתי בכיף. זה אלה שלא עושים שיעורי בית. אתה יודע, אבל מי... באמת דיברנו על מבוגרים בפייסבוק. אני חושב שאם היה לי טיפה את המוטיבציה שלהם... כשהם רבים בתגובות? אתה ראית את הפוסט האגדי הזה של ההוא, שהזוג הזה שהתחילו אחד עם השנייה בתגובות? טוב. וואו. איך לא דיברנו על זה? נו, אז בוא נדבר. זה היה לפני איזה שלושה שבועות. זה, תקשיב טוב מה קרה. אוקיי. העלו איזה פוסט, באיזה קבוצה זה היה? לא זוכר. העלו איזה פוסט, אה... ו... מישהו כתב בתגובות, מעוניין, אה לא, זה היה פוסט נראה לי, מעוניין להכיר רוסיה מאזור הצפון, משהו כזה. עכשיו אתה רואה לפי חוסר הרווחים והניקוד והניסוח הגרוע, שמדובר באיש שאתמול קיבל גישה לאינטרנט, סבבה? ואז מישהי כתבה, וזה אירנה, אירנה. זה התיוג שלה. היא כתבה, היי, אני רוסיה מהצפון. והוא פשוט, מתחילים להתכתב בתגובות של הפוסט. וכל העולם רואה. <favorite> הם כאילו Job記> בטוחים שזה כאילו בפרטי, כי זה כאילו פוסט שלו, אבל זה פשוט התקדמות. איפה זה? איפה? אני אין לי רכב, אבל את יכולה לבוא. אבל אני אומרת לו, אבל איך אני אבוא אליך? רוצה את הרב יבוא אליו? כל מיני כאלה. אה, תשמע, טוב. זה הפוסט הכי מדהים בעולם כולו. עכשיו, מה קורה? בגלל שהם כל הזמן מגיבים אחד לשני, הפוסט קופץ. אז פתאום אחי אתה רואה אני ב אתה יודע אין משהו שישראלים יותר אוהבים מלראות יעני הזיות מהצד אז אתה רואה מלא לייקים על תגובות של אנשים... אנשים חלק מהקרב עכשיו אתה רואה שעושים לך לייק על תגובה רואים את התגובה הזאת, יהיה טיפש, תפסיקו, וזה נהיה אינטימי ממש, אתה יודע, בקטע של כאילו, מה, אתה אוהב את זה, אני אפתיע אותך, כל מיני כ... שמע, טוב, אחי. כמה לייקים הפוסט הזה קיבל. וואי, זה היה הכי ויראלי בעולם, עד שנראה לי הוא מחק אותו, הוא הבין ממש באיחור. כן? שכאילו, ממש באיחור, שכאילו הם מתכתבים בתגובות, מה הבעיה? ואז היא אמרה לו, טוב, דבר איתי בוואטסאפ, והוא אמר לה, מה זה וואטסאפ, כל מיני דברים, כאילו, משהו, אז שמע, זה היה הדבר הכי מדה אותי בפוסט כזה פנויים פנויות ואני כזה נו חלה סיימה תודה כאילו די עם הדבר הזה וראיתי מלא חברים שדהיגו אותי ואני אסתכל ואז הוא אומר לי לרד לתגובה למטה ואני אסתכל ואומייגאד ישבתי וקראתי הכל אחי זה היה פשוט מרתק זה היה סיפור אהבה באמת אחד הגרועים וזה היה מטורף כן סליחה היה לך נושא שרציתי לדבר עליו מה רצית להגיד? זה מה שאמרתי מה? זה מה שאמרתי. על המבוגרים כאילו, ברשתות החברתיות? כן, שאין לי מוטיבציה כמו שיש להם, זהו. אחי, כל הכבוד להם, אה... זה הבחנה. יש להם מוטיבציה. וואי, וואי, איזה צחוק. מתבקרים. אני בחיים לא יפתח ויכוח בתגובות אין לי כוח. באמת, אין לי באמת אתה יודעת מה. אתה יודע מי אוהב את זה ממש? מי? דורי איתך. נכון, אתה מופתע? לא. בדיוק. איך הוא אוהב לריב בתגובות בפייסבוק? אכפת לי. הוא כל כך אוהב לריב בתגובות בפייסבוק, שהוא מתאג אות בגלל איזה פסיכופת, כי אני ברגע שאני רואה ויכוח בפייסבוק אני כזה, נו, באמת, למי יש כוח? אתה יודע, לפעמים אני כותב תגובה, כאילו, ואז אני פשוט מוחק אותה. אני כותב תגובה ואני אומר, יענה לי, ואני צריך להיכנס ולראות, נו מה? ואז דור מתייג אותי, הכי קבל, די כבר, להתווכח עם פמיניסטיות בפייסבוק, דור איתך, די עם זה. טוב. הדוגמן ברק שמיר, שנמצא גם בסכנות דוגמאות בפריז, הוטרד והותקף מינית. כן, הוטרד והותקף מינית. יש סיפור שמישהו שם מטריד מינית, וברק חלק מהסוכנות שלו, וכנראה שגם הוא הגיש עליו תלונה, נכון? משהו כחלק מהדבר הזה. כן, ואתה זוכר שדיברנו על זה? דיברנו על זה. על הטרדה מינית בקרב גברים. לגברים, נכון. לגברים. נכון. חשוב לציין שלרוב אלה גברים אחרים. לא ציינו את זה בפעם האחרונה שדיברנו על זה. שמה? שקיבלתי הודעות על זה, שכאילו רימנו שגם גברים עוברים תקיפה מינית והטרד אוקיי? Okay. עדיין לרוב? לרוב. 60-70 אחוז מהמקרים זה גברים אחרים, אני אומר לך את זה סטטיסטית, לא משהו שדמיינתי. אוקיי. אז חשוב להדגיש, כן? זה לא שכאילו, אה, בחורות מוטרדות מינית, גם גברים מוטרדים! כן, על ידי גברים אחרים. כן, חשוב לדייק את זה. למרות שגם, כמובן, שגם בחורות חוות הטרדות ותקיפות מיניות על ידי בחורות אחרות, אבל שוב, אנחנו לא... זה לא מי יותר סובל. אין פה קרב עכשיו של כאילו, אה, אני יותר מוטרד. זה הלוואי ואף אחד לא היה מוטרד אף פעם. אז ברק שמיר, כן, שוב, דוגמנים, כל התחום הזה של דוגמנות בעיניי מאוד מאוד פרוץ. כי זה כאילו... אני יכול להגיד משהו שהוא לא פוליטיקלי קורקט? תמיד. אני, יש לי משרד פרסום, אתה יודע. אוקיי. כחלק מהמשרד פרסום, אני עובד עם המון המון עסקים והמון המון מותגים, ואני עושה ימי צילום, ואני לפעמים משתמש בדוגמנים ומשתמש בדוגמניות. הגיע אליי דוגמן, אחי. אוקיי. היום צילום. אוי ואבוי, אני מפחד לאן זה הולך. תקשיבו, לא, לא, זה פוליטיקלי. איך קאי מוכן כזה עם האצבע על החיתוך? לא, לא. לי תוגמן. עכשיו, אתה יודע, יושבים וזה וזה, מצלמים כל היום, אחלה של בחור, באמת. אני לא אגיד את שמו. ואז יושבים לאכול ארוחת צהריים, כאילו, מה אתה רוצה לאכול? וזה, הבאנו לחומוס, מאבו... צילמנו ביפו, הבאנו חומוס באבו חסן וזה, טעים, נדיר וזה. ואז הוא אומר, לא, לא, אני לא אוכל. אמרתי לו, למה אתה לא אוכל, אחי? אתה רוצה שאני אב כן, אבל לא, לא, אני לא אוכל. אין בעיה, למה? משהו... כן, יש איזה בעיה. לקחתי אותו לצד, אמרתי לו, אחי, אתה תרגיש חופשי, איתי מה שאתה רוצה, אני אביא לך אתה יודע, אני... לא, לא, אני לא אוכל פשוט. אמרתי לו, מה זאת אומרת לא אוכל? אני אוכל רק בלילה ורק בשר. מה? אמרתי לו, מה זה אוכל רק בלילה? הוא אומר לי, אני לא אוכל כלום כל היום. רק מים, ורק בלילה אני אוכל. איזה דיאטה מוזרה. אמרתי לו, מה אתה עושה, רמדאן כל החיים? מה זה? הוא אומר לי, לא, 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 לא קשור, אני פשוט לא אוכל. אמרתי, אולי, אתה יודע, אולי באמת הוא מוסלמי, למרות שהוא לא נראה, כן? אבל... מה זה לא נראה? איך נראה מוסלמי רז? בוא, ספר לנו, מכיר את זה שמכניס אותך לפינה. ואז הבנתי שדוגמנים זה יותר גרוע מדוגמניות. אני לא יודע אם זה יותר גרוע. אחי, שומע? זה הדבר הכי מוזר ששמעתי בחיים שלי. לא יותר גרוע, אוקיי, אין יותר גרוע פחות, אבל... ברור. הבן אדם לא אוכל, מתן. כן, לא, אבל זה כבר בן אדם הזיה. זה כבר בן אדם הזיה. לא! אתה יודע למה הוא לא הזיה? כי אז כשהוא דיבר על זה בקול רעם, כי אז, אתה יודע, הבנתי שזה שיח, כאילו, והכל טוב. הדוגמה השני אמרה שגם הוא עשה את זה. מה זה? רק בלילה ורק בשר? אחי, צום כל היום. אחי, צום. כל... זה מה שאני עושה בטעות כל היום, וזה נהיה לך כאב ראש ואתה עצבני? כן. Okay. הוא עושה זה בכוונה. אוי <ווה> ואבוי לי. אני מכיר, לא, אני מכיר 8-16. זה מה שאני מכיר. שכאילו 8 שעות שאתה יכול לאכול בהם, אתה אוכל בהם 3-3 ארוחות, או 4 ארוחות, אתה ארוח כמה נכנס, ואז 16 שעות צום. ו-16 שעות זה לא... אני מחרק בלילה. זה לא משנה מתי 8 שלך ומתי 16 שלך. זה לא... אתה מבין מה אני אומר? זה מה אני מכיר, אני לא יודע אם זה קשור לזה. אז היה בעיניי, אני חושב שכל מוסד הדוגמנות, בכלל נשים וגברים, צריכים לסגור אותו. אשכרה. מה שקורה שם. אוי ואבוי. אנשים הורסים את הגוף הטהרת הגוף הזאת, ו... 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 והעובר מודעות לגוף, בהגזמה, ועוד וה... מעט נדבר על זה בנושא אחר לגמרי, אבל... אתה <laughs> יודע שהוא אמר לי את זה? איפשהו הייתי עצוב, וכועס בו זמנית. ברור. כי... היה בא לי להגיד לו, תשמע, אתה חתיכת סתום. <laughs> באמת, זה מה שרציתי להגיד, אתה חתכת סתום, בוא תאכל. תאכל משהו. תאכל, אחי, מה יש לך? מה אתה, מה אכפת לך? איך אתה נראה? גם איזה תשובה הזויה. זה כזה, אתה רוצה ש... לא, אני לא אוכל. אוקיי, אתה לא אוכל חומוס? זה מה ש... כן! כן. לא, אני לא אוכל. לא אוכל מה? לא אוכל. אוקיי. איך אתה עונה לדבר כזה? אתה יודע כמה זמן לקח להבין? אחי, הייתה שיחה, כי ואני בן אדם אינטליגנט. הייתה שיחה ארוכה כדי להבין שהוא באמת לא אוכל. שם ישמור. עטתי את העי� טוב, נ... בקיצור, למקרה זה, רק חשוב לי להקריא משהו שקרן שלחה לי. 100%. אוקיי. אחת מכל שלוש נשים עוברת פגיעה מינית במהלך חייה, אחת מכל חמש נשים עוברת אונס, אחת מכל חמש ילדות עוברת פגיעה מינית עד גיל 12. שיעור הבנים הנפגעים מינית זה אלה שיעור הבנות. רק שישה אחוזים מהפגיעות המיניות מדו... מדווחות לרשויות, לרשויות, רק שישה אחוזים, כן? בקרב גברים. Uh, באופן uh, כללי, אני חושב. באופן כללי. Uh, כ-35% מכלל נפגעי תקיפה מינית באוכלוסייה הם בנים וגברים. אז כאילו, שוב, יש פה 65 אל מול 35, אבל אני לא... קודם כל תודה על הנתונים המדויקים האלה, זה חשוב, <coughs> כי אחרי זה אני אקבל הודעות, <coughs> תגידו שגם זה, אז אנחנו משתדלים להיות באמת uh, אחים מדויקים, מדויקים <coughs> בנתונים. כמה שאפשר. ממש... זה גם לא קרב, זה גם לא בקרב שכן, הן מוטרדות יותר, אנחנו מוטרדים פחות, זה על האיסטר. שאלה לא יהיו הקרבות שלנו והוויכוחים שלנו, מי מוטרד יותר, אוקיי? Okay? אבל זה נושא וזה מזעזע, וכל הסיפור הזה על ברק שמיר, אני חושב שזה כאילו זה כאילו ניצול מזעזע של, אתה יודע, הדוגמנות זה כזה אומנות, וזה כזה בסדר לבקש מדוגמן להתפשט, וכל מיני שיט כזה, לשם האומנות או וואטאבר, ואותי אישית זה, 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 זה פשוט מזעזע ומגעיל. מזעזע ומגעיל, אין לי מה להגיד. זה, זה פשוט מסריח, הניצול הזה, וכאילו בשם ה... אוי, כי זה בשחור לבן. די, נו, די, אתה יודע, זה צריך... מקומות כאלה... אני אגיד לך למה צריך... אוי, כי אותו... זה בשחור לבן. לא, זה, זה כאילו... היה אה, זה היה כל כך מדויק. זה, זה ארטיסטי. <laughs> לא, הוא עדיין ערום. <laughs> תשחררו... <laughs> יש... ראית הסטרייד אדוב קומפטון? לא, אחי. אז יש שם סצנה של אייסקיוב, <laughs> שהבן שלו משחק אותו. אוקיי, את אייסקיוב, וזה כאילו הזיה לראות את אייסקיוב צעיר, כי זה פ היה לו בלאגן עם, ה... עם הסוכן שלו, של הרקורד, כאילו היה עושה מלא הופעות ומלא אלבומים וזה, ולא היה מקבל כסף. כאילו. למה? הוא היה משלם לו כאילו פרוטות, אוקיי? תחשוב שאתה אתה בסוכנות ואתה מקבל 10%. אחוז. <laughs> תחשוב שהיום סוכנויות לוקחות 20-25%, אחוז, אתה חושב שזה היה הפוך. אבל שאתה הולך, אחי, עושה טור מטורף, כל העולם מכיר אותך. כל העולם מכיר אותך, ואתה כאילו חי בדירה. יעני, אתה מבין? אז, אז הוא בא לבקש כסף מה, מהסוכן שלו, זו סצנה מאוד מאוד חזקה, ככה אני חושב שצריך להיכנס גם לסוכניות דוגמנויות האלה. הוא בא לבקש uh, את הכסף מהסוכן שלו, אבל הוא בא עם מחבט בייסבול. אוקיי, <laughs> <Okay>, והוא בא <laughs> לסוכן שלו, והסוכן שלו אמר לו, אבל לא, עדיין לא נכנס הכסף, זה לא אני, אה, לא נכנס הכסף, אחי, פיצץ לו לא שעה. <laughs> את כל, אתה יודע, יש כזה תמונות עם האלבום פלטין, אחי מכביד בייסבול פיצץ את כל המשרד, פיצץ, והוא שילם לו, אוקיי? הוא אמר לו, כאילו, אתה חושב שאנחנו כאילו נחמדים? אחי, אני גדלתי בהוד, אני פוצץ לך את הפנים, שבוכה את הברכיים, כאילו, תביא את הכסף. אז כן, ככה צריך להיכנס לסוכנות דוגמניות כאלה ואחרים, כזה, אה, אה, זה בשחור לבן? בואו, פוצץ שם הכל, אחי. לפוצץ הכל. וואי, וואי, זה לפעמים רק ה... אתה יודע, אני לא מאמין באלימות משום סוג שהיא נו, אוקיי, אוקיי. אני רוצה להרים אוקיי, לתום אוקיי, אביב. קדימה. כן, אני בן אדם אובייקטיבי. קדימה. חשוב להיות אנשים אובייקטיביים. קדימה. יש... יש להם תוכנית חדשה, לתום אביב ולעופר שכטר. היא ש... לא כזאת חדשה, ש... אבל... שנקראת... ו... לא יודע, אני נחשפתי רק לאחרונה. נתקלתי ב... ש... בגלל עופר שכטר, האמת. כן. תוכנית מצוינת. נהנתה? אחי, נהניתי. לא נהנתה? לא, מהקליפים שראיתי ברשת עם הצחיקה, היא מצחיקה, היא כיף, היא זורמת. אחי, תזורמת. אותנטית! כמו שאנחנו מדברים? כן, הוא פותח שם של החיים. הכי הכי מצחיק שיש. וואי, הוא פותח שם. שומע, פה. חברים, המלצה כיפית, כאילו, זה תוכנית... אני, אני, לא, אני לא מעריך כל כך את תום אביב, ועופר שטרן, אני ממש אוהב אותו. אני חושב שהוא, אותי אישית הוא מאוד מאוד מצחיק. כמובן שיש רגעים שהוא הופך להיות, הוא בא על חוטים של ענקיות הטלוויזיה והוא נהיה קטטי. בסדר, כי הוא בטלוויזיה. כן, אבל הוא מצחיק בטירוף, ופשוט הם מדברים הכל, שומע הכי פתוח בעולם, הם צוחקים על הכל בפנים. אני ראיתי. הם אומר להם, אתה רוצה את זה? אוי אחי, הדברים הכי מצחיקים שיש. והם פשוט מדברים על הכל פתוח. איזה כיף. והכל טוב שם, והם מביאים אורחים מעניינים. והם מבשלים להם דברים, ו... תום תור אביב מכין אוכל מדהים, אגב. הוא בא אלינו אז לווילה בזמנו, אחי. הוא עד היום הכין לי פסטה שעד היום אני כאילו מחושמל ממנה, אחי. אני חושב שגם השילוב שלהם טוב. אתה יודע, תשמע, יש... אני לא, כמו, אני לא מאמין שיש אנשים רעים, אני מאמין שיש אנשים טובים שעושים לפעמים דברים חוגרים. ברור, ברור, ברור. אני חושב שהוא הסתבך כמה פעמים עם דברים uh, שלא מתאימים לו ולא אופן. כן. לא בחבל, והוא <ואת> ישלם על זה את המחיר כנראה מתישהו. שילם כבר לדעתי, די, תשחררו, בסדר, מה אתה עושה טעות? יאללה, בוא נתקדם, אחי. בכל מקרה, אחלה של תוכנית, תוכנית שחיתות, משהו כזה, ארוחת שחיתות. ארוחת שחיתות. אוקיי. כן, זה ברשת 13, וזה אחלה של סדרה. טוב, בוא נ אנחנו ביום ראשון, בערב חג שני, היינו uh, בגלי צהל, העברנו שם, שם את השידור, אני כזה, נבוא נעשה צחוקים, שעתיים של שידור אינטנסיבי, אחו שילינג. סבבה בבסיס. סבבה בבסיס, עם הלו"ז הכי, הכי צפוף שראיתי בחיי. היה מרגש. היה מרגש, היה מדהים, היה כיף, היה... אני בהתחלה הסתכלתי על כל הדפים שהביאו לנו, תקשיב, הביאו לנו... הרימות של תחקירים, אה זה היה תחקיר על הבחור שאתם מדברים איתו 25 שניות, התחקיר הוא 650 דפים, אז אם אתם מספיקים לקרוא את זה בזמן של התשתית, לא, וואו! מי זה? מה זה? מה קורה פה? לא, ועם זה, ולוז. מ 1122 עד 11.24. הם כותבים מעיות. כן, כן, שיחת חולין. מ 1124 עד 11.27 שיר, מ 1127 עד 11.29 תשאל את רזמה שלמה, אני כזה שומעת? בואי, תני קצת מרחב. אנחנו רוצים לדבר, רוצים לצחוק עם. טוב, טוב, בסדר. אבל דיברנו שם על כל הנושאים שלנו. וואלה, כן. כל מה שאמרנו בפרק. על נוהל פתיחה באש, ועל... מה עוד היה שם? על וסטים. על קרמיים. יש עץ ועל וואי, על מלא וואו, היה, שם, היה שם פרצוף לחיילות של אל תגידו את זה. כן. אל תגידו את זה. הם כזה, על המבט כזה של אתם אזרחים, אני לא לוקח את החיילות. <laughs> אני לא קשורה אליכם, <laughs> <laughs> אם שואלים <laughs> אתם אמרתם את זה. אם מדברים. שואלים אתם לא שאלתם אותי, וזה נכון, והיא צודקת. אבל אה, היה מדהים, המשפחה שלי הייתה מרותקת לרדיו, אחי. <laughs> כן. כי נכון השיר של מרגול. ואמרתי uh, לך, בואנה, זה שיר שבא לי טוב, כאילו, הוא מזכיר לי, הוא עושה לי אווירה של בישולים. ואם בי יש לך בדיוק בישולים בי אחרות? ואם יש לי בדיוק שולחת בוואטסאפ, כאילו, תמונות של שיאים. הוא לי, אתה לא יודע איך באת לי טוב עם ארגול. <laughs> היה שידור <laughs> מה זה כיף. אגב, אנחנו נשמח, אם יש... זה הזמן להגיד, אנחנו נשמח לאיזה תוכנית רדיו, לא? וואלה, כן, אני חושב, ש... אני חושב שכן, אני חושב של... למה לא? כן. אם כזה, אתה יודע, אווירה של, כאילו... אבל אווירה שלנו. אווירה שלנו, כן. שא� <coughs> <coughs> חשוב. חשוב גם לכתוב אותו ממש במעיות. אתה יודע שכמה אנחנו עומדים בזמנים, איזה מצחיק, אני אומר לו, אנחנו בשירותים, והחיילת בלחץ. כי אמרה, תהיו שם בעשר וחצי, כי ב-11 אנחנו עולים לשידור. אז מגיע בעשרה ל-11, נכנס חרבן. הכל טוב, אווירה של צ'יל. והחיילת עומדת שם, אנחנו ממש צריכים לעלות למעלה, אנחנו צריכים לעלות למעלה. אם אפשר לעלות למעלה, ואני כזה סבבה, אני באתי ב-10 וחצי, וכבר חרבנתי ועשיתי סיגריה, אז אני מוכן. כזה איפה רז? אתה יכול להגיד לרז שאלה למעלה? אני אומר, תקשיבי, השלב הבא זה פשוט למשוך אותו מהסלעה, אין לי מה עוד להגיד לו. ורז כזה, ככה, אני בא, אני בא, ככה, שלוש דקות ל-11 וכזה. שומע, אולי אני אעביר לך את התחקירים ואתה תקרא אותו, ואז רז פשוט תצטרף, אני כזה שומעת, בואי תנשמי, חיים שלי, הכל טוב, יורד לך דם רז מגיעה, כאילו, רז נמצא, אני כזה תרגיל, הוא פה, הכל בסדר, הוא משלשל בבוקר, אין מה לעשות, וזה שורף, וזה בסדר. וואי, זה היה אחד המצחיקים. והוא ברז כזה, בסדר, מה, זה צריך להתחיל בזמן? כן, זה רדיו. בסדר, מה, הגעתי בזמן? בסדר, דקה לפני שהיא כבר מחזיקה את הלב, כזה, רז פה? זקנה. טוב, בואו נמשיך, טוב, אל... קדימה. אל תשאלו אותי איך איבדתי 14. קילוגרם, זה איזשהו, שהוא מה שנקרא אייטם שמשך לי את העיניים, נכנסתי לקרוא. אוקיי. גל גברם עברה תקופה לא פשוטה. נכון. מהזעך הגדול אני חושב. מהזעך הגדול, הפרידה מתום חיימוף, כל הדבר הזה. תקופה פחות טובה. בעקבות תקופה כנראה היא ירדה במשקל. היא נעלמה גם ממש. נעלמה, חזרה, היא לא באמת נעלמה, היא פשוט נעלמה מהביצה. היא חיה ובועטת מה שנקרא. אוקיי. ובאמת, המשפט הזה משך לי את העין, כי היא מדברת שם ואומרת, המשפט רזית זה לא מחמאה. כאילו, וזה משהו שאני כן מתחבר אליו, כי אנחנו מדברים הרבה על נושא המשקל, גם בעקבות הירידה שלך במשקל, יכול. גם בעקבות המון המון אה, נושאים שהם סביב הדבר הזה של השמנה. אה, בכלל, זה נושא שמעסיק הרבה אנשים. יותר מזה אני אגיד לך, mm -hmm. הייתי אצל חבר מאוד מאוד טוב שלי, okay. אה, והבת שלו, היא שאלה אותו, עשינו כזה ארוחה, ואז הבת שלו שאלה אותו, תגיד, אבא, אני רזה או שמנה? או, שיט. ילדה הבת, אני חושב חמש. וואו. הוא אמר לה, מה זה משנה? קודם כל, התרגשתי מהתשובה. התשובה מצוינת. כי זה היה כל כך קלולנס וכל כך יצא לו מה... תשובה מצוינת. מה זה משנה? מה זה חשוב? כן. ואתה יודע, ואז הילדה נשארה כזה, במבט של, אה, זה לא חשוב, כאילו? לא, זה לא חשוב. וזה היה מאוד מאוד חשוב, להשריש את זה, אם יש פה הורים צעירים או זה, להשריש את זה לילדים, כי זה... כן. בסוף זה פוגע. נכון. ופתאום התשובה הזאת שהיא ש... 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 הולכת, וגל, יש לה את הקטע הזה לדעת להיכנס בעמוק לדברים. היא אוהבת, כן. שאומרת, זה לא מחמאה, וזה לא עניין שלכם, ו... וזה... ובואו, תפסיקו להתעסק ב... במשקל. ופה זה דווקא רזית, כאילו שזה אמור להיות לכאורה טוב. כן, אבל שוב, יש אנשים ש... אני אגיד לך, אני מבין מה היא אומרת מצד אחד, כי אנשים אוהבים להיות חסרי טקט מעצבנים. ולבוא ויאל, מה זה, איך רזית? יש גם משפטים שבמקרה בחורות, רזית לא יפה, כל מיני כאלה ש... למה? למה למה את כלבה מטונפת? למה להגיד דבר כזה? כן, אני חושב שלהגיד רזית ולהגיד השמנת זה אותו דבר, זה שתיהם חרא. אני לא מסכים. תראה. אני לא מסכים. אם בן אדם מנסה לרדת במשקל, ראה איך מתן פרץ שעבד קשה ועבור הדבר הזה, ואז אומרים את זה כאיזה יופי שהצלחת, שרזית בקטע של איזה יופי שהצלחת, mm -hmm. כי אתה עבדת על זה ושיתפת עם זה את האנשים וזה, אז זה כאילו כל הכבוד על, על הדרך שעשית. אוקיי. Okay. אבל אם לא עשית שום דרך, ואתה לא רוצה לרדת במשקל, וירדת במשקל, האם אתה חושב שרזית על זה מחמאה? לא. No. מסכים איתך. זה הנושא. באותה מידה של השמנת. אם בן אדם היה רזה כל חייו... זה אני לא מבין למה אומר. אם בן אדם שהיה רזה כל חייו, יש לי עידן תלמור למשל. הוא משתף כל הזמן שהוא רוצה לעלות במשקל, שיש לו מטרה ויעד, כי הוא רוצה לפתח שיר, והוא מתאמץ נורא לעלות במשקל. בסדר? מסכן, אה? אה... אני שונא אנשים כאלה. אני אוהב את עידן ספציפית, אבל אני שונא אנשים כאלה כי גדלתי איתם בבית, אחי, אחים שכל הזמן. אני מנסה לעלות, אני נראה לי יבי גיינר כדי שאני אוכל... תגיד, אתה רוצה בוקס לפנים, יא אני? אתה רוצה גרוף לראש? אני לא רוצה... אין, אחי, אני שחיף, אני לא רוצה לחלות במשקל. אני מריח בורקס, אני עולה ארבע קילו הוא מביא לי עצבים, נו. בדיוק בגלל זה, אז אני אומר. הוא משתף במאבק שלו לעלות במשקל, ביי? <coughs> טוב, תמשיך, סליחה, אני קטעתי אותך באמצע סליחה. אוקיי, okay, no. אז בעצם מה שאני אומר פה, mm -hmm. זה גם המילה השמנת וגם המילה רזית, אם הם באים אחרי דרך, אגב, אחרי כל דבר בחיים, איזה יופי, אה, לא יודע, הצלחת, איזה יופי השגת כסף, איזה יופי בלית את העסק, איזה... אחרי מסע שבן אדם, אם הוא מחליט לשתף כמובן. כן. Okay. Um, זה לגיטימי להגיד, אבל אם זה לא אחרי איזשהו משהו שהוא שיתף או זה, אז לבוא ולהעביר ביקורת על עצם היותך אדם שרואה אדם אחר, כן. זה הזוי. כן, לא. כמו שאני ע... אומר, רואה <laughs> את שמעת בכוחרת? <laughs> <laughs> כן, זה... מה זה, צמח לך זה <laughs> <laughs> זה. <laughs> אני חושב שלהעיר על משקל של בן אדם זה משהו שהוא לא, אלא אם כן אתה רואה שהוא מצפה לזה, כאילו רזית או רזית, שכאילו מכיר בחורות שכאילו... אגב, <laughs> זה גם קורה רק ברשת. <laughs> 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 זה גם קורה רק ברשת, רוב התגובות האלה. כי זה אל... אנשים רעים, מאחורי מקלדת, שסתם כן. באים להציק. יש בן אדם, אגב, יש איזה חשבון ביוטיוב, אחי. כן. אה, משהו MSG, משהו כזה, עם תמונה צהובה. אוקיי. אחי, כל סרטון שאני מעלה ליוטיוב. אוקיי. כל סרטון, הוא פשוט כותב. הכי חלש שראיתי. הכי לא מצחיק, איזה חלש הוא איכס, די. שימצא, שימצא, שימצא עבודה אחרת, לך תכין חמוצים עכשיו. בהתחלה ראיתי את ה... לא מתייחס. בסדר, <laughs> הכל טוב. ואז אני רואה את זה עוד פעם קופץ לי, אמרתי, טוב, חלאס, הבנתי, כאילו, ראיתי את ההתראה, לא, על כל סרטון שהעליתי, הוא עבר סרטון, סרטון, אחי, וכותב על כל אחד, ואי אפשר לחסום ביוטיוב, כאילו. אפשר. אני לא יודע איך. אני אעשה לך את זה. סבבה. ופשוט כאילו, אני מסתכל, אני נכנס לחשבון, ואני מחפש אופציה וכזה, להסיר את התגובה, להצמיד, לא, אני לא רוצה להצמיד את זה, יוטיוב. למה אלה שתי האופציות היחידות, או להסיר או להצמיד? למה אין עוד משהו באמצ מה? יש לך, יש תוכן שאתה לא אוהב? אגב, אתה יודע שיש לך אפשרות ביוטיוב לרשום מילים שאי אפשר להגיב לך? לא, זה אני לא רוצה להגביל את התגובות, שיגיבו מה שרוצים, וגם אין לי בעיה שאנשים מגיבים לי, לא מצחיק, וזה יש תגובות, לא מצחיק אחי, לא אהבתי. זכותך, אני לא מבין למה אתה מגיב את זה. כן. כי זה... אם לא אהבת את התוכן, פשוט תמשיך הלאה, אבל עצרת את היום שלך <laughs> כדי לראות את התוכן ואז להגיב. לא מצחיק, אני לא מבין למה אתה עושה את זה, אוקיי? אני, יש מלא סטנפיסים שלא מצחיקים אותי, או מלא קומיקאים, או מלא אנשים, אני לא נכנס אליהם לדף, נכנס וכותב, ממש לא הצחקת אותי, שתדע... <laughs> לא, למה? <laughs> כאילו, אתה מבין אומר, אם אני לא מגיב, לא, כנראה שלא הצחיק אותי, אוקיי? כן. Okay. אז אני לא מבין למה עושים את זה, אבל אין לי בעיה, תגיבו, אני מקבל מזה פידבק, אני מישהו מגיב לך משהו רע ואז אתה עונה לו. קודם כל. כי זה כזה באינסטינקט שלנו, ואז כזה כולם מלך אלוף אלוף, אתה לא מתייחס אליהם, ורק תגובות רעות. לא. אז צריך שתדעו שביוטיוב שלי, באינסטגרם שלי, ובא... אני מתעלם מתגובות רעות. מי שכותב תגובה רעה, או שאני מתעלם וחוסם אותו. אוקיי. Okay. שזה גם בכלל פותר את הבעיה, כי אם זו תגובה ממש לא במקום, מישהו כתב לי על איזה פוסט לא מזמן, ממש תגובה סליזית ומגעילה, שפשוט חסמתי אותו, כי אני לא רוצה אנשים כ Mm -hmm. לא משנה מה כתבתם, אני רוצה לך, לח... חיזוק חיובי, אתה מבין, שבן אדם כותב לך משהו טוב לא, ויפה, כיף, כיף חרר... תחשוב איזה זה לא סבבה זה, שבן אדם כותב לך, אחי ממש הצחקת אותי, איזה כיף, עשית לי את היום. ואתה לא מגיב לו, ומישהו מתחתיו כתב, הכי לא משחק שראיתי בחיים, ואתה כותב לו, למה ככה? בואנ'ה, בן זונה, אתה... תבין מה אני אומר? יש פה פרגון, תגיד לי לפרגון, מה אכפת לך מהאנשים שלא אוהבים אותך, אתה מבין? כן. אז אני לקחתי על עצמי, אחי, ביוטיוב ובטיקטוק, באינסטגרם, כל מקום, פייסבוק, אנשים שלא אוהבים ולא מתחברים, זכותם, הכל בסדר. אני בוחר להפנות את תשומת הלב שלי לאנשים שכן מפרגנים וכן אוהבים, ולהם לתת, כי להם מג לצופים הרגילים שלנו הם הרגילים. לצופים, כן, הם פשוט רגילים, כאילו שאין לא אין להם עכשיו מלא עוקבים, אנשים נורמליים ורגילים. כן. יש איזשהו הרשת, כמישהו שחקר אותה, הרשת אה, גורמת לנו, בני האדם, לרצות תמיד שכולם יאהבו אותנו. נכון. שכולם יעשו לנו נייק, שכולם יגיבו לנו. נכון. ובא לי שתצאו מנקודת הנחה ש... תחזרו על המנטרה הזאת, כי העולם... כי זה, אין מה לעשות, זה מכאיב. הרשת מכאיבה כל הזמן. אתה מקבל תגובות... שלא כולם חייבים לאהוב אותך, ממש, וזה בסדר. בסדר גמור. לא כולם חייבים לאהוב את התמונה שלך, וזה בסדר. לא כולם חייבים לאהוב את מה שהעלית, וזה בסדר. לא כולם חייבים לצחוק ממה שאמרת, וזה בסדר. יש אנשים שהתחברו יותר, ויש אנשים שהתחברו פחות, ויש אנשים שכועסים ביום שלהם וראו את התגובה שלכם, וזה לא קשור אליכם. נכון. חשוב שתצאו מנקודת ההנחה אם יש פה כאלה שזה עושה להם רע, התגובות של אנשים או החוסר יחס של אנשים, היום כבר ננביא מחוסר יחס. למה עשת לי לייק? למה לא הגבת לי? אחי, אנשים שולחים לי פוסטים שלהם. למה לא הגבת לי על הפוסט הזה? אתה מפגר? מה עובר עליך, יעני? אם אני ארצה להגיב, אני אגיב. מה אתה... לא, כולם חייבים לאהוב את הפוסט. יותר מזה אני אגיד לך. לא כולם חייבים לסלאק. יותר מזה אני אגיד לך. אם אנשים נותנים לך תגובות רעות, סימן שאתה עושה משהו טוב. אם אתה רואה שרוב התגובות הן טובות, ופתאום מתחילות כאלה לטפטף תגובות רעות, סימן שאתה יוצר באז. אוקיי, כי אם כולם תמיד אוהבים אותך והכל בסדר, אז מי מגיב לך שם? אמא שלך, אבא שלך, אחותך, אתה יודע, אתה מבין, חשבונות קטנים, שכאילו, תמיד התגובות הן סופר סופר טובות, אז כולם אוהבים אותך, הכל בסדר, אתה לא תגיד לשום מקום אף פעם, אוקיי, הכל טוב. ברגע שמתחילות תגובות לא טובות, שכאילו, מה זה החרא הזה, מה זה, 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 זה? כנראה שאתה מתחיל לתפוס תאוצה, אוקיי? אז זה משהו שחשוב לדעת, וזה משהו שאמרו לי בהתחלה, שהתחלתי לקבל תגובות גם גם... מצבין. רוע. <laughs> אין לי בעיה אם כאילו, לא מצחיק את זה וזה, תגובות רעות, אחי, על תגובות, אתה יודע, סרטונים של סטנדאפ, אנשים מגיבים, בואנה איזה שמנו כמה הוא מזיע, כל מיני דברים, אחי. לא התייחסת לקומדיה בכלל, כאילו, אז אני שמן ומזיע, זה בסדר, אבל הבדיחות, הצחיקו אותך, אתה מבין? למה אתה רע? למה להיות רשע, אחי, אתה מבין? וזה כאילו, כן, מלא תגובות כאלה, כאילו, זה, איך, ידעתי, כל השמנים מצחיקים, כל מיני כאלה, אתה יודע, מה הוא יעשה? הוא שמן, אז הוא חייב להיות מצחיק, אתה יודע, כל מיני כזה, ואני כאילו, אחי, למה? כאילו, מה? אתה מבין מה אני אומר? אתה חושב שהורדת במשקל גם בגלל העם? אני הורדתי במשקל בגלל, בעיקר בגלל הס כי אני, היה לי מאוד קשה להסתכל על עצמי ביוטיוב איך שנראיתי, כי אז הייתי מתרכז באיך שאני נראה ולא בסטנדאפ. אשכרה. כאילו הייתי מסתכל על קטע סטנדאפ שאני רוצה לעלות לרשת והייתי אומר, לא, התיישבתי פה על, ה על הסטול וכאילו <üh Renault> כל הקטן שלי יצא החוצה אז אי אפשר לעלות את זה. אשכרה בגלל זה לא היית מנהיגת. ואמרתי, כאילו, למה זה בכלל, למה זה בכלל שיקול? למה לא מסתכל על התוכן? אבל למה זה הפריע לך? זה הפריע לך בגלל עצמך או בגלל התגובות? בגלל עצמי, הם יכולים לקפוץ לי התגובות. אחי, כל החיים הייתי שמנמן, הכל טוב, אבל זה הפריע לי כי אמרתי, אני רוצה להיות, אני רוצה שאנשים לא יתעסקו במראה שלי, אני רוצה להיות הכי אסתטי שאני יכול, כדי שיקשיבו למה שאני מדבר. הבנתי. אתה מבין? כי... זאת אומרת שזה הסחת דעת, אתה שומע. בדיוק. אני הרגשתי שכאילו, כשאני מזיע וכזה מסורבל, אז אנשים מסתכלים על זה, הם לא שומעים מה אתה אומר אוקיי, אני לפחות הסתכלתי על זה ולא שמעתי בכלל את התוכן. ואין מה לעשות, אנחנו חיים בחברה שאנשים שאסתטיים ונעימים ליין, מקשיבים להם יותר. ואני בסך הכל רציתי שיקשיבו לסטנדאפ. זה כל מה שאני רוצה, שאני עולה על במה, שיקשיבו למה שאני אומר. אין מה לעשות, וזה עובד. כן. זאת החברה המטונפת שאנחנו חיים בה, אבל זה עובד. אחי, זאת האמת. מצטער להגיד, אנשים שאומרים, אה, בגלל זה, כל מיני אנשים שכאילו, זאת סיבה מספיק טובה? כן. ברור, זאת הסיבה הכי טובה, בגלל מה ש אני, אני, אני כל החיים ניסיתי להתמיד, אף פעם לא הייתי עושה שלושה חודשים להתעניין בחדר כושר, מפסיק. חודשיים יורד במשקל, חוזר לעצמי מעלה כפול שתיים. למה פתאום עכשיו זה תפס? גם כי היה לי, יש לי מאמן ומאמנת שאור ושרה שהם מדהימים. שאלתה עוד. לגמרי, גם בנו לי תוכנית תזונה. וגם כי... אני רואה את עצמי כל הזמן ביוטיוב. אם אתם תעברו על הסרטונים שלי ביוטיוב, אתם תוכלו לראות את התהליך. אם אתם תראו את הפודקאסט, אפשר לראות את התהליך. גם בפודקאסט עצמו, נכון? איזה עשרה חודשים שהאמת שאנחנו חוגגים... חגגנו שנה, לא? לא, נראה לך? אנחנו חוגגים שנה עוד מעט. מתי? שבוע הבא! איך לא חיברנו את זה ליובל? יא אפסים! משרד של אפסים! באמת, תתביישו לכם. מתן, אתה יכול להפסיק למות פה? וואו, וואו, אני אוהב שהדיפולט של רז זה שנאה. איך לא חיברנו את זה ליובליה האפסים? חבורה של אפסים! למה, אחי, וואו. וואו, שבוע הבא אנחנו עושים את הפודקאסט הזה שנה? כנראה. הולי שיט, אחי. זה המערכת היחסים הכי ארוכה ורצינית שהייתה לי. אפילו הפרויקט ביוטיוב היה עשרה חודשים, תמיד מה אני אומר לך? הווילה הייתה עשרה חודשים. שנה של פודקאסט, אחי. קדמת. בוא נעכל את זה רגע. בוא נעכל את זה שבוע הבא. סגור, בוא נמשיך לנושא הבא בינתיים. יאללה. אתה לא פה שבוע הבא? בטח לא. יש, אז בכלל, יאללה, נביא כאילו בלונים? סתם. לא, נחגוג שנה עם היובל, אין בעיה שבוע לפה, שבוע לשם, נחגוג שנה עם היובל. אז נחגוג שנה בפרק 50? כן. רגע, הפרק הזה הוא פרק 48. פרק הבא 49, וביובל נחגוג שנה? כן. יובל ושנה, כאילו זה בסדר, שבוע לבא. אתה יודע, שנה. שנה, שנה מעוברת שנה, אפשר? לא צריך לחוסר אז לא. לא, אפשר לרמוד שבוע. הוא כועס כאילו, כאילו יש פה התנגדות. אין התנגדות. אחי, זה ה-OCD. הם לא מתנגדים שום התנגדות. זה ה-OCD שלי. השנה, בסדר, שנה. לא חייב בתאריך. אתה אמרת, מה אתה רוצה מאיתנו? אוקיי. גם אם אני אבדוק את זה, תראה שזה לא התאריך. אתה צודק לגמרי. טוב. חברים, פורים מתקרב. שמחה רבה, שמחה רבה. אביב הגיע, פסח בא. זה פסח? כן. זה לא השיר על פורים. שיט, באמת? שמחה רבה, שמחה רבה, אביב הגיע, פסח בא. כן? כן, לא יודע למה אמרת לך שזה פורים. שיט. זה, זה, אה, מישל, מישל, זה, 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 פורים מתקרב, חברים יקרים, וכבר עכשיו... סמכה, אבל פורים מתקרב, והגיע הזמן באמת להתחיל לחשוב על כל התחפושות. כן. כל התחפושות שלנו, שהולכות לצאת בשנת 2022, 2023. 2023. 2023 זה כבר יהיה. רגע, מתי פורים? צריך כבר להתחיל להזמין תחפושות, גיא? מרץ, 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 מרץ. אם אני רוצה עכשיו תחפושת של דדבול, אתה לא צריך, אני אביא לך. יש לך? אני דואג למשהו. אווווווווווווווווווווווווווווווווווווווו נעשה פורים רעיל? בבקשה שנעשה פורים רעיל. נעשה פורים רעיל. אני רוצה תחפושת מפחידה, אבל... אין בעיה, אני אדע לך. תקשיב שנייה. בכל מקרה, אתה איתי? כן, כן, כן. עכשיו כן. עכשיו אז ככה. בכל שנה, בעקבות מאורעות השנה, יוצאות תחפושות חדשות. חד משמעית. וכבר עכשיו מתחיל להתפרסם ברשת את כל הדברים הקריפיים. למשל, למשל... ג'פרי דאמר. ג'פרי דאמר, נכון, אבל זה לקראת ההלווין, שההלווין ופורים יוצאים פחות או יותר באותם תאריכים. אז כאילו, לא באותם תאריכים, באותו אזור של תקופה. לא, באותה שנה. לא, לא, הלווין ופורים זה... הלווין זה עכשיו, פורים עוד ארבעה חודשים. בסדר, נו, הבנתם מה אני מתכוון, קוסומו. כן, באותה שנה. הם תמיד מעתיקים איתנו, הנוצרים האלה, נו. עזוב. ואם יש נוצרים שמאזינים לפודקאסט, אז סבבה. כוח כבוד, אוקיי? תקשיב ש <דור> בכל מקרה, אז מתחילים התחפושות, בסדר? Okay. זה מתחיל קודם באלווין, אבל זה מתחיל... ואז עובר אלינו לפורים, okay. כאשר אנחנו משלבים תחפושות ישראליות, ועוד מעט נדבר על זה. נכון. Okay. נפתח את הפינה הזאת. כן. Okay. אבל שים לב, התחפושת של ג'פרי דאמר... אוי oh, ואבוי. Oh, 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 oh. עשתה כל כך הרבה רעש ברשת, שבעלי מועדונים אמרו, mm -hmm. והכריזו, שכל מי שיתחפש לג'פרי דאמר לא ייכנס למועדון. די! נייס! Nice! ו... יותר זמן. מזה הרבה היום. קרו לכל מי שהתחפש את ג'פרי דאמר להרביץ לו ולהכות אותו. אוי ואבוי. טוב, זה כמובן, שוב, אנחנו לא ממליצים להרביץ לאף אחד. לא, לא, לא ברור. אני אומר, אבל, אני אומר, בסך הכול מה שקראתי. כי, כי אתם מתחפשים לרוצח סדרתי מזעזע. אז מה אם... וקניבל, וקני, למען השם. יותר סאדיסט, <אח> קניבל, הוא כל כך הרבה דברים. <אח> אז כאילו, אז מה אם זה היה תוכנית בנטפליקס? אני <אח> חושב שזה מגניב, זה לא מגניב, זה מזעזע. כאילו, די, די עם זה. זה ממש מגעיל. זה כמו להתחפש לא. ממש ממש לא. לא. אוקיי, מי שהתחפש להיטלר מגיע לו מכות, אוקיי? גם מי שהתחפש את מגיע לו מכות. אוקיי? כן, אז יפה, אז אני שמח ש... אני אוהב את המודעות. של כאילו, אתה רוצה להתחפש את ג'פרי דהמר? תחגוג בחוץ. לא, זה לגמרי. ואז תזמין אנשים אליך הביתה, לכמה בירות. ו... אוקיי, מותן, אבל אתה גם נביא וגם יצירתי. נכון. וזה הזמן לפתוח פינה רחוקה שבעוד ארבעה חודשים אנחנו נסתכל על הפינה הזו ונגיד, אה, איך צדק כי אני גם רוצה להגיד מה קורה, 1-0. מה עם התחפושות שהולכות ללוות אותנו בשנת 2023? 2023, uh, טוב, סגרנו את הפינה של ג'פרי דאמר. No, okay. okay. לא, המשכנו אותה. לא, סגרנו את הפינה של כאילו לא מתחפשים לג'פרי דאמר. <laughs> לא מתחפשים לג'פרי דאמר. דהאמר. זה אני מתכוון. כן, כן, לא. סגרנו על זה, חתמנו על זה את הגולה. אין, אין, אין. אוקיי, גוללנו על זה תוך מותם. קודם כל, בטוח, בטוח, בטוח. לא, בטוח שיהיו כמה. תחפושת של הקלה. אה, הקלה של איזה יפה אני חייב, ח מה עוד יש לנו? אה, תחפושות שכאילו מדברים עכשוויים כזה? כן, יש... אתה צריך גם לחשוב מה יהיה עכשווי וגם... וואי, מה יהיה? מה איזה יהיה? תוכניות מתפוצצות כאילו? איזה עונות צריכות לעלות? מה... מה קורה? אולי, אולי בגלל אולי בגלל פי, כל פי, ה... מיפי חרטטנית? דיאן שוורץ, אתה חושב שזה יחזיק עד אז? אני לא חושב, די, זה די. תנו לדיאן לגור עם נתנאל ולעשות לו לא את המוות ולא למדינה שלמה. <laughs> אם אפשר, בבקשה. <laughs> אה, אתה יודע מה? אולי בגלל העונה החדשה הזאת אה, של אה, עכשיו, יש עכשיו את כל המשחקי אה, אה, הדרקון, או וואטאבר, איך קוראים לך? אז אולי... בית הדרקון, אז אולי יהיה עכשיו אה, כזה רנסאנס למשחקי הכס, אוקיי? כן. שהם תחפושות של כל מיני דרקונים, ו... אני אומר, יצא העונה החדשה של אה, המשחק המטורף הזה, שרצח מלא אנשים. משחקי הדינול, 아, משחק ויצא הדיונול, ויצאו תחפושות oh עם החליפות. כן. של המשחק החדש. נכון, נכון, נכון. שימו לב איזה תחזית. חזק. יצא משחקי הדנון, וכל החליפות הם לא היו בצבע ירוק, הם היו בצבע אחר, וכולם התחפשו לחליפות... הם אף פעם ב... לא היו בצבע ירוק, צבע אבל... צבע ירוק עם קו לבן. לא. <אז> צבע טורקיז עם קו לבן. צבע ירוק. זה לא היה ירוק. זה ירוק טורקיז. זה היה ורוד סגול כזה. לא, לא, החליפות של המשתתפים עם המספרים. נכון, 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 הירוק, נכון. התחפשו גם, גם לזה וגם לזה. Okay. והיה להם ריבוע ומשולע הזה. זה יחזור. אבל okay, okay. נכון. מה שישתנה יהיה החליפות של המשתתפים, okay. שאליהם יתחפשו. נייס. עונה חדשה של פיקי בליינדרס גם הולכת, סתם אין לי מושג, אני לא יודע, אני סתם ממציא. אמרו, אמרו שיהיה עוד עונה של פיקי בליינדרס. אתה, אתה לא טועה. אז אולי תחפושות פיקי בליינדרס יגיעו, אתה יודע, אני לא יודע, כי בארץ לא אוהבים להתחפש למשהו קלאסי. שים לב, תלחץ את היד עוד לפני, <laughs> כן. אתה ס סברה, הוא גיבורת העל של מרוויל של ישראל שעסוקים, אתה יודע, עסוקים בלשים עליה כל כך הרבה הגבלות שלדעתי המשחק שלה בסרט יהיה שלום וזהו, זה נגמר, כזה כתוביות. זה אמור לצאת על אז אגב? לא נראה לי, לא, זה אולי ל-2024. אבל אולי יצאו תמונות שלה וזה ואז יתחפשו אליה. יכול להיות, יכול להיות, אני לא יודע, איזה עוד תחפושות אתה חושב? אני חושב אולי תחפושת משולבת של דדפול ווולברין. דדפול, דדפול ווולברין, נכון, דדפול שלוש הולך לצאת, אבל הוא יצא אחרי, הוא יצא ב-2023. וואי, איך אני רוצה דדפול למטה, הולך להתחפש. אני? כן. לא יודע, תמיד אני מגזים עם התחפושות, אני אוהב את פורים. אני, אני, אתה יודע שגם, אני לאחרונה גם, התחלתי... זה לאחרונה? אני כל שנה מתחפש. אני לא, אני, אני מרגע שעזבתי את הדת, איבדתי כל רצון להשתתף בפורים, אוקיי? וגם אף פעם לא הייתה לי תחפושת נורמלית, ותמיד זה היה כזה כזה חצי כוח של, אתה לא יודע, מה זה פיראט? לא, זה כל מוסקטר מתן רגוע מדי, יכול מתן לא רגוע מדי היום, אפשר להצביע אותו קצת? לא, אני אגיד לך מה, זה פשוט מבאס, ובא לי פה עם אחד להפציץ בתחפושת, אחי. אני, אני אפציץ אותך בתחפושת. ואני צריך להזמין את התחפושת, בא לי דדפול. יהיה לך דדפול עליי. כן? כן? אתה מזמין לי דדפול? כן. מידה לארג'? <coughs> מידה מדיום. אה? עד פורים אני גם אהיה, עד פורים אני אהיה שרירי של החיים. וואי, כן. טוב, פני ויינג, שרת החוץ של אוסטרליה. לא מכירה בירושלים כבירת ישראל, מתן. אז קודם כל, פני ויינג. פני ויינג. פני ויינג מאוסטרליה? מה היא באוסטרליה? פני ויינג. ראשת הממשלה? ראשת הממשלה. לא, היא שרת החוץ. שרת החוץ אה, של אוסטרליה. אמרה שהיא לא מכירה בירושלים כבירתה של ישראל. נכון. אה, אז קודם כל, אה, פני, ויינג, פני בתור, וונג, פני וונג. פני וונג, בתור שם של מישהי שנשמעת כמו דמות אנימה אה, מומצאת. נכון, יכול גם לנסח? אתה בוא נשחק עם פני וונג? כן, בדיוק, פני וונג. זה כמו פינג פונג, רק עם פניז. בוא נשחק עם פני וונג. אה, ו... די, אחי, ו... אתה מרמה לי על פעול כאילו... בכל <laughs> הארסים, אתה יודע איזה טוב אני בפני וונג. למה, למה מדינות... למה מדינות... חוץ כמו פאקינג אוסטרליה. אין להם צרות, אחי, יש להם תרגיעו. שכדי להגיע אליהם צריך לשחות או לשוט, או לטוס, ואין דרך. פאקינג, מה אתם רוצים ממדינת ישראל? אני לא מכירה בבירת ישראל, אז אני לא מכיר בדינגו, ככלב הלאומי של אוסטרליה. זה אומר לך משהו? לא, כי זה לא משנה פאקינג כלום. אוקיי? למי אכפת? מה את רוצה? מה את רוצה שאנשים פה בארץ יגידו... מה? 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 אני פ... יותר לא משחק מה... פני וונג. מה פני וונג אמרה? אז אוקיי, אז, אז סליחה. <laughs> אז אני עכשיו מזמין טיסה, ואני עובר לגור בקנדה. כי פני וונג... מה? מי אתם? עזוב, אין להם צרות, אחי. מה הצרות שלהם? אתה יודע, בוא נגיד לך עוד משהו על אוסטרליה, כל ההתייפיפות וכל הזכויות האדם. כשהיה את הבלגן עם הפליטים הסורים, אוקיי, לפני איזה עשר שנים, שברחו מסוריה, והיה מלא בלגן איזה מדינות יקבלו אותם ואיזה לא, אז הם ברחו לכל מיני מדינות באירופה וזה. אתה יודע מה אוסטרליה עשו? מה? אלופי העולם בזכויות האדם שלא מכירים בירושלים כבירתה של ישראל. מה הם עשו? אוסטרליה העמידו ספינות קרב, אוקיי, על חופי האי, לוודא שלא יגיעו ספינות פליטים. ספינות קרב. ספינות קרב, תבדקו אותי. ספינות קרב העמידו שלא ייכנסו פליטים לייבש את אוסטרליה, אוקיי? עזוב שבסוף הם עשו איזה הסכם, והם הגיעו, והגיעו לסידני ולכל מיני מקומות, אז סבבה. אבל אני מחרפן אותי, שכאילו, הם, יש להם זיכרון סופר קצר, זה כמו אז שבשאר אסד, אתה זוכר שבשאר אסד גינה את, ה, את הפעולות של ישראל בעזה? שומע? אתה הבאת טנקים כדי לפזר הפגנה של סטודנטים. אז בואו רגע נתאושש שנייה ונבין מי הפסיכופט הרצחני בינינו. בואו רגע, פוטין שמגנה את ה... אחי, על מה אתם מדברים? על מה אתם מדברים? אחי, זה כמו, זה כמו שאני אשב במסעדה, אוקיי? אני אשב במסעדה, אשבור סרטן לצורך העניין, בזמן שהוא חי, אשבור לו את הגולגולת, ואתה תדרך על נמלים ואני אגיד לך, היי, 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 הי, היי, היי. היא חיה, יש לה רגש. זה כאילו הווייב, מה אני אומר. אז כאילו, אני לא מצליח להבין את המדינות האלה מחו"ל, שחושבות שהן יכולות להעביר עלינו ביקורת, הן לא במצב שלנו, הן לא בסיטואציה שלנו, והן פשוט כאילו... אני לא מכירה בסגור. את, ואיך קוראים לה? נו, נו, זאת שהלכה אליה לבקר אותה, או... יא, פה. תמר זנדברג. או, תמר זנדברג. אתם יודעים שהיא חסמה אותי בפייסבוק? באמת? כן. אתם יודעים למה? אני אספר לכם למה תמר זנדברג חסמה אותי בפייסבוק. למה? כי היה איזה פוסט, עם זה ככה, אני אסיים. היה איזה פוסט שהיא העלתה... אתם יודעים על הנושא? היא עלתה, אני מדבר איתך לפני איזה עשר או שתיים עשרה שנה. היא עשר שנים. היא עלתה לקבר של... עלתה עלתה. לקבר של יאסר ערפאת, אוקיי? כן, כן, כן. והיא החליטה... איך אני שונא אנשים שמעצמנים סתם? מטומטמת גמורה. אוקיי, לכאורה לדעתי, כמובן. מזלזלת בכל דבר, האיש הזה אחראי. למאות אם לא אלפי פיגועים, אוקיי? הבן כלב הנרקב המטונף הזה, אוקיי? אלפי משפחות שכולו. למה היא עלתה לקבר שלו. והיא הלכה לקבר של הסרפת, כי ומה היא אמרה? מה היה הנימוק שלה? למה, למה לדתיים מותר לעלות לקברי צדיקים וזה בסדר, וכשאני הולך לבקר בוא את הקברי הצדיקים... ושאר... בוא נעצור את זה כאן. אז, אז מה שאני כתבתי, <laughs> <laughs> מה שאני כתבתי <laughs> בתגובה על הפוסט הזה, <laughs> אוקיי? <laughs> היה, איך זה הגיוני כן. שיש לך אח כדורגלן? ואת הכי מטומטמת במשפחה. ונחסמתי. אז תודה רבה לטבר זנדברג. על החסימה, אני עדיין עומד מאחורי התגובה הזאת. אני עדיין ממש... אחלה, גם תגובה מאוד עדינה. כן, השתדלתי להיות פוליטיקלי קולקט. השתדלתי... שמע, אני לא יודע, אני לא מעכשיו מהמקללים והמתלהמים, אתה יודע, שכאילו... אבל קודם כל, מי שקילל והתלהם בפוסט הזה ספציפית, יכלתי להבין לליבו. כי באיזשהו מקום, אחי, זה יעשה רחפת. טוב, אתה רוצה להתעצבן עוד משהו? אוקיי, נו. אם אתה כבר עצבני, שימי לב, מוצרים הולכים להתייקר ב-25% החל מהראשון בנובמבר. שימי לב לזה מוצרים גם! טואלטיקה, שוקולד, נייר טואלט, מוצרי חלב וקופסאות שימורים. אתה קולט מה זה? סל המזון המשפחתי הולך להתייקר בערך בין 20 לבין 25% אחוזים בעקבות העלייה הזאת של המוצרים. פשוט דוחקים אותנו החוצה. הם פשוט רוצים... אמרתי לך מה יקרה. זה פשוט... זה יגיע לאיזשהו סף. של כאילו הברייקינג פוינט, מה שנקרא. תגיד, אתה ראיתם מסך הכסף? כן, ראיתי. אתם ראיתם? המלצה, חברים. ראיתי את כל מאזיננו, שומענו, רואינו, שרוצים לראות משהו, אתה יודע, שי, הראתה לי את זה, חלק... שובר את המוח. שומע? שובר את המוח. ראיתי פרק אחד, מסך הכסף, אני חושב שזה של כאן 11? זה של זליכה, לא... יש כל מיני. מסך הכסף אני ראיתי עם גיא מלניק. תקשיבו. עזבו הכל. זה בושה וחרפה. לכו תראו מסך הכסף. אבל זה יגיע לאיזשהו פיק ברמה שכאילו כבר בלתי נסבל ואז הכל יקרוס. כמו, ה... כמו שכ... מה שדיברנו אז עם הסלולר. נכון. זה יגיע לאיזשהו לבל של... מראים את זה שם. 400 מרים שקל לשיחה וזה, ואז מדברים, יום. פום. מדברים על זה שם. אתה ידעת שרק עשר משפחות בארץ מחזיקות ש... שתי שליש מכל הכסף? כן. כן, זה מטורף. כי תלמה זה של זה, ואוסם זה של זה, והכל של כולם, יש עשרה משפחות. ואתה חושב שזה חברות שונות? לא, לא, לא חברות שונות, הכל, זה קואליציה. הכל של כולם, חד עשרה. קואליציה של עשרה אנשים. אז החולרות האלה, שמה, כל כמה זמן זורקים אנשים לרחוב, ליטרלי, זורקים אנשים לרחוב, יבוא, יום הדין שלהם יבוא. טוב, פינת הערמות שלנו, אני החלטתי להרים השבוע. לבנזיני, ששה סולד אאוט ברידינג שלוש, ושים לב לגאונות, הוא חילק את אוזניים. מדהים. חילק את אוזניים לכל החברים. למי שרק רוצה לראות. כן? אוקיי, אוקיי, נייס. יפה, יפה, אני אוהב את המודעות. כן. הוא רשם שם את כאילו, לכל מי שאמר שאני לא זמר, תהנו. נייס. עם מי אתה מאוזניים? אחלה גבר. אוקיי. מתנוס. כן. הגיע הזמן לעצום עיניים. לנשום, אני יודע שעברנו פרק מטלטל עם חר של נושאים, מטלטלים מצטער. היה נושאים מעולים כל המאזינים השומעים והרואים שלנו, אני ממש מתנצל. אני מקווה שהביצה שלנו תתעורר, ויחזרו להיות דברים עסיסיים. מרגיש שזה עומד להיות ככה, בגבות אותה צעקות של אנג'ן בראנס. אבל עד אז, שנבין מה קרה שם, מתן. כן, אנחנו לא יכולים לשפוט את זה בינתיים. אני מבקש שתעצום את העיניים, ותגיד לי, מה הולך לקרות בביצה השבוע? אתם מוזמנים גם לעצום עיניים. מי, מה, איך, למה, אני... אה... שם. בא לי ש... בא לי ש... איך קוראים להוציא שיר חדש? בא לי ש... אני אתן לך פה שם שאתה לא נו! No. תדמיין, אבל קוראים לו... נו. נו, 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 נו. יש לי את השיר שלו בראש, אני לא זוכר את השם. עברי לידר. עברי לידר הולך לחצי שיר חדש. כן. בהצלחה אז עברי לידר, כי זה בטוח יקרה. תודה רבה לך, מתן פרץ. תודה רבה על ותודה רבה לכל המאזינים, השומעים, האהובים, היפים שלנו, הקהילה הטובה שלנו, שנכנסים לפינות. שרופים עליכם! אוהבים אתכם מאוד מאוד, אתם מוזמנים לשמוע אותנו באפל פודקאסט, גוגל פודקאסט, ספוטיפיי, מי שרוצה להאזין לנו ולראות אותנו מוזמן גם ביוטיוב. הבאתי להם משימה פעם שעברה ושכחתי ממנה. אנחנו נקרא את התגובות כנראה ונבין מה... כן, כן, אנחנו... אני קראתי את התגובות על הסרטון האחרון, מדהימות. ונבין מה... אה, מה צריכים לעשות לפרק היובל. תמשיכו לכתוב לנו מה צריך לעשות לפרק היובל בתגובות ביוטיוב. אוהבים אתכם רצח, ניפגש שבוע הבא. יאללה, ביי.